אני חשבתי איך לפתוח את השיעור הזה היום, ואני רוצה להגיד לכם משהו שאני באלה ממנו. כואב לי על המקרה הזה שהגענו אליו, אבל עוד יותר כואב לי שהרב שלי, הרב רונן שאולוב, היה פה בשבוע שעבר, בדיוק לפני שבוע, ועשה שיעור מוסר על מידת הכעס, מידת העצבים, כמה חשוב להפסיק לעשות רע לאנשים, כמה חשוב להשתפר בבין אדם לחברו, כמה חשוב לאהוב, כמה חשוב לכבד. צעק, אמרו לי אנשים, צרח מדם ליבו. ואני רוצה להגיד לכם ששעה אחרי השיעור היה את המקרה המזעזע הזה. שעה אחרי השיעור קרה המקרה המזעזע הזה, שעה בדיוק. ועוד איפה? במקום קודש קודשים, מקום שלהבת יא, מקום של צדיק יסוד עולם. אתם מבינים לאיזה מצב הגענו? אתם מבינים איפה אנחנו עומדים? אתם מבינים לאיזה תת רמה הגענו? לאיזה תת מוסר? לאיזה מקום עוד אפשר לרדת מהמקום הזה שהגענו אליו? אני שואל את עצמי, אני שואל אתכם, עד לאיפה עוד אפשר להגיע? וזה הכי כואב לי שיש, שזה קרה שעה אחרי שהיו מאות אנשים בשיעור, מאות. וקורה כזה מעשה נורא.